יונה הנביא, כתבה ריקי זקן. יונה, בן אמיתי, מבטן הדג, יצא, חי. אלוקים, את יונה הנביא העיר, שלח אותו להזהיר את תושבי נינווה העיר, שישובו ממעשיהם הרעים, ויסלח להם אלוקים. יונה לא אהבה לשליחות אלוקים, ראה אוניית סוחרים בים, עלה והפליג איתם. התחבא ונרדם. לפתע באה רוח חזקה על האונייה דפקה. רוח התעוררה ובאה שערה. האונייה התנדנדה וכמעט נשברה. המלאכים מבועלים שאלו את כולם, מי הוא האדם אשר בגללו שלח האל שערה בלב ים? יונה התעורר וקם, התקרב אליו רב החובל ואמר, בן אדם, מה לך נרדם? קום, קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו, ולא נובד. התעורר, ממי אתה בורח? ספר, ביקש רב החובל. ענה יונה, אני בורח מפני אלוקי ישראל. אוי לך יונה בן אמיתי, כי בגללך מהאונייה לא יצא אחד חי. ביקש יונה, סעוני ועטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם. המלאכים ניסו לחתור ולעיר לחזור, ולא יכלו, כי הים הולך וסער עליהם, ובסערה לא נותרה בידיהם ברירה. ויסעו את יונה, ויטילו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. יונה שקע במצולה, בדג גדול, ואותו בלה. מתוך בטן הדג נשא יונה תפילה. כעבור ימים שלושה הקיא הדג את יונה אל היבשה. יונה בן אמיתי, מבטן הדג יצא חי. ושנית, אלוקים את יונה הנביא העיר, שלח אותו להזהיר את תושבי נינווה העיר, שישובו ממעשיהם הרעים, ויסלח להם אלוקים. ויקם יונה, וילך אל נינווה. וירא האלוקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם, ולא עשה.